עכשיו תגיד להם. שלום, אני רפאל. היום אנחנו הולכים לראות סרטונים מאוד חמודים של כלבים ומתי זה מתחילים. והנה מתחילים. איזה חתול חמוד. למה לא חשבתי על הרעיון הזה גם לעשות לכלבה שלי? יאללה, כן. מה חמוד בזה? זה לא חמוד. מה אתם חושבים? שעכשיו הפיטבול הזה או מה זה הכלב הזה? יוכל להתעטות או שהוא סתם יעשה כאילו הוא נמר? נראה שהוא עושה כאילו הוא נמר. זה נמר! או שזה באמת כן. זה כלב. וואו, איזה גודל. הכלבה שלי כמעט יותר גדולה ממנו, אבל הוא יותר גדול בטיפי כזה. הבנתם? כזה עתימי. איזה חמוד. כמה זה עלה לה? איזה חמוד, חברים טובים. זה מאוד חמוד. כלבים באמת מאוד חמוד. כי אפילו צוחק. מה זה? זה מאוד חמוד. אבל למרות שזה הכי חמוד. מה זה? מה חמוד בזה? זה כן. תיזהר שלא תחנוק אותו. זה נראה ממש כמו בובה מאוד חמודה. בא לי עכשיו כזה. סתם. לא הכי חמוד, אבל נגיד. כן, זה מאוד חמוד. לא שמתי לב. מה זה? אתם רציניים? תגידו לי, זה אמיתי או לא אמיתי? לא, זה לא אמיתי. ושכחתי ממכם, או שכבר אמרתי, תשימו סאבו או לייק. איזה חמוד. מה אתה עושה? אני חושב שהוא מסתכל עליי עכשיו. זה לא חמוד היה. מה הוא עושה שם? אתם קוראים לזה חמוד, זה בכלל מצחיק. מה היא עושה לו? לא ככה עושים לגור שלך, כלב או כלבה. זה מציק לגור שלך. מה? הוא יכול למות שם. מה זה? למה דווקא לעשות את זה? מי עכשיו יוציא אותו משם? לא אכפת להם מזה לצלם את זה. באמת, לא אכפת להם. הם מציקים לחתול. מה זה? למה הוא מסתכל? ועכשיו כמה? למסך. מה זה? למה? מי רצה? אתם רציניים, למה שמישהו ירצה לעשות סרטון כזה? ומי שאוהב את הסרטון הזה זה לא מצחיק. כי זה אמור להצחיק אנשים, אבל זה סיפור של כלבים חמודים בכלל. מה? מיי גאד. איזה מטורף. לא רואים שיש שם עוד אחד. הם לא רואים טוב. למה הם רבים על אחד? Good boy. מה?
חמוד. תיזהר לא לגעת בזה. נכנס לשירותים פשוט. מה זה זה לא? انت خدت حاجه من الدنيا يا حسين؟ لا طب خد قلبك تحت Oh my god, איך הוא יודע איך משחקים בזה? איך? הוא לא רוצה. מה? מה עושים להם? נראה שהם עושים למיליון מספריים. אני גם לא רואה שזה מיליון מספריים. או, איזה יפה. מה זה החתול הזה? הוא נראה מאוד יפה, אני רוצה שיהיה לך כזה מיוחד. לא ראיתי שיש פופסים. מה זה החתול הזה? למה יש להם מדינות? מה בשביל זה? למה יש להם דווקא? יש להם... יפנית. הוא הפליט. מה זה? איך חתול ככה תקוע? לא, זה בובה, אני אומר לכם. איך זה מהרגש? קרה נגד כלב. שתי פרות התקרבתי נגד כלב. הוא בסדר. רק צריך להגיד אם הוא חי או לא בסדר. מה הוא עשה? הוא לא... No. גם אסור לעשות את זה. או! תת